דבר אדוני אשר היה אל הושע בן בארי, בימי עוזיה, יותם, אחז, יחזקיה, מלכי יהודה, ובימי ירבעם בן יואש, מלך ישראל. תחילת דיבר אדוני בהושע, ויאמר אדוני אל הושע, לך, קח לך אשת זנונים, וילדי זנונים, כי זנות תזנה הארץ מאחרי אדוני. וילך ויקח את גומר, בת דבליים, ותהר ותלד לו בן. ויאמר אדוני אליו, קרא שמו יזרעאל, כי עוד מעט ופקדתי את דמי יזרעאל על בית יהוא, והשבטתי ממלכות בית ישראל. והיה ביום ההוא, ושברתי את קשת ישראל בעמק יזרעאל. ותהר עוד ותלד בת, ויאמר לו, קרא שמה לא רוחמה, כי לא אוסיף עוד ארחם את בית ישראל, כי נשוא אשא להם, ואת בית יהודה ארחם, והושעתים באדוני אלוהיהם, ולא אושיעם בקשת ובחרב ובמלחמה, בסוסים ופרשים. ותגמול את לא רוחמה, ותהר ותלד בן, ויאמר, קרא שמו לא עמי, כי אתם לא עמי, ואנוכי לא אהיה לכם. פרק ב' והיה מספר בני ישראל כחול הים, אשר לא יימד ולא יספר, והיה במקום אשר יאמר להם, לא עמי אתם, יאמר להם, בני אל חי. ונקבצו בני יהודה ובני ישראל יחדיו, ושמו להם ראש אחד, ועלו מן הארץ, כי גדול יום יזרעאל. אמרו לאחיכם עמי, ולאחותיכם רוחמה. ריבו ואימכם ריבו, כי היא לא אשתי, ואנוכי לא אישה. ותסר זנוניה מפניה, ונאפופיה מבין שדיה. פן אף שיתנה ערומה, והצגתיה כיום היוולדה. ושמתיה חם מדבר, ושתיה כארץ צייה, והמיתיה בצמא, ואת בניה לא ארחם, כי בני זנונים המה. כי זנת אימם, הובישה הורתם, כי אמרה, אליך אחרי מאהבי, נותני לחמי וממי, צמרי ופשתי, שמני ושיקויי. לכן, הנני סך את דרכך בסירים, וגדרתי את גדרה, ונתיבותיה לא תמצא. ורדפה את מאהביה, ולא תשיג אותם, וביקשתם ולא תמצא, ואמרה, אליך ואשובה אל אישי הראשון, כי טוב לי אז מעטה. והיא לא ידעה, כי אנוכי נתתי לה הדגן והתירוש והיצהר, וכסף הרביתי לה, וזהב עשו לבעל. לכן אשוב ולקחתי דגני בעיתו, ותירושי במועדו, והצלתי צמרי ופשתי לכסות את ערוותה. ועתה אגלה את נבלותה לעיני מאהביה, ואיש לא יצילנה מידי. והשבטתי כל מסוסה, חגה
חודשה ושבתה וכל מועדה. והשימותי גפנה ותאנתה אשר אמרה אתנה המה לי אשר נתנו לי מאהבי. ושמתים ליער ואכלתם חיית השדה. ופקדתי עליה את ימי הבעלים אשר תקטיר להם. ותעד נזמה וחלייתה ותלך אחרי מאהביה ואותי שכחה נאום אדוני. לכן הנה אנוכי מפתיה והולכתיה המדבר ודיברתי על ליבה ונתתי לה את קרמיה משם ואת עמק אחור לפתח תקווה וענתה שמה כימי נעוריה וכיום עלותה מארץ מצרים. והיה ביום ההוא נאום אדוני, תקראי אישי ולא תקראי לי עוד בעלי, והסיר אותי את שמות הבעלים מפיה, ולא ייזכרו עוד בשמם, וחרטתי להם ברית ביום ההוא עם חיית השדה, ועם עוף השמיים ורמס האדמה, וקשת וחרב ומלחמה אשבור מן הארץ והשכבתים לבטח. וארסתיך לי לעולם, וארסתיך לי בצדק ובמשפט ובחסד וברחמים, וארסתיך לי באמונה וידעת את אדוני. והיה ביום ההוא אענה נאום אדוני, אענה את השמיים והם יענו את הארץ. והארץ תענה את הדגן ואת התירוש ואת היצהר, והם יענו את יזרעאל. וזרעתיה לי בארץ, וריחמתי את לא רוחמה, ואמרתי ללא עמי, עמי אתה, והוא יאמר אלוהי. פרק ג' ויאמר אדוני אלי, עוד לך אהב אישה אהובת רע ומנאפת, כאהבת אדוני את בני ישראל, והם פונים אל אלוהים אחרים ואוהבי אשישי ענבים. ואקרה לי בחמישה עשר כסף וחומר שעורים ולתך שעורים. ואומר אליה, ימים רבים תשבי לי, לא תזני ולא תהיי לאיש, וגם אני אלייך. כי ימים רבים ישבו בני ישראל, אין מלך ואין שר ואין זבח ואין מצבה ואין אפוד וטרפים. אחר ישובו בני ישראל וביקשו את אדוני אלוהיהם ואת דוד מלכם, ופחדו אל אדוני ואל טובו באחרית הימים. פרק ד' שמעו דבר אדוני בני ישראל, כי ריב לאדוני עם יושבי הארץ, כי אין אמת ואין חסד ואין דעת אלוהים בארץ. עלו וכחש ורצוח וגנוב ונאוף פרצו ודמים בדמים נגעו. על כן תאבל הארץ ואומלל כל יושב בה, בחיית השדה ובעוף השמיים, וגם דגי הים יאספו. אך איש אל ירב ואל יוכח איש, ועמך כמריבי כהן, וכשלת היום, וכשל גם נביא עמך לילה, ודמיתי עמך. נדמו עמי מבלי הדעת, כי אתה הדעת מאסת, ואם אסך מכהן לי.
ותשכח תורת אלוהיך, אשכח בניך גם אני. כרובם כן חטאו לי, כבודם בקלון אמיר. חטאת עמי יאכלו, ואל עוונם יישאו נפשו. והיה כעם ככהן, ופקדתי עליו דרכיו, ומעלליו אשיב לו. ואכלו ולא יסבעו, הזנו ולא יפרוצו, כי את אדוני עזבו לשמור. זנות ויין ותירוש ייקח לב, עמי בעצו ישאל, ומקלו יגיד לו, כי רוח זנונים התעה, ויזנו מתחת אלוהיהם. על ראשי ההרים יזבחו, ועל הגבעות יקטרו, תחת אלון ולבנה ואלה, כי טוב צילה. על כן תזננה בנותיכם, וחלותיכם תנאפנה. לא אפקוד על בנותיכם, כי תזננה, ועל כלותיכם כי תנאפנה. כי הם עם הזונות יפרדו, ועם הקדשות יזבחו, ועם לא יבין ילוות. אם זונה אתה ישראל, אל יאשם יהודה, ואל תבואו הגלגל, ואל תעלו בית אבן, ואל תשבעו חי אדוני. כי כפרה שוררה שרר ישראל, עתה ירעם אדוני כחבש במרחב. חבור עצבים אפרים, הנחלו, שר סובעם, הזנה הזנו, אהבו הבו, קלון מגיניה, צרר רוח אותה בכנפיה, ויבושו מזבחותם. פרק ה. שמעו זאת הכהנים, והקשיבו בית ישראל, ובית המלך האזינו, כי לכם המשפט, כי פח הייתם למצפה, ורשת פרוסה על תבור. ושחטה סתים העמיקו, ואני מוסר לכולם. אני ידעתי אפרים, וישראל לא נכחד ממני, כי עתה הזנית אפרים, נטמא ישראל. לא ייתנו מעלליהם לשוב אל אלוהיהם, כי רוח זנונים בקרבם, ואת אדוני לא ידעו. וענה גאון ישראל בפניו, וישראל ואפרים ייכשלו בעוונם, כשל גם יהודה עמם. בצונם ובבקרם ילכו לבקש את אדוני ולא ימצאו חלץ מהם. באדוני בגדו, כי בנים זרים ילדו, עתה יאכלם חודש את חלקיהם. תקעו שופר בגבעה, חצוצרה ברמה, הריעו בית אבן, אחריך בנימין. אפרים לשמה תהיה ביום תוכחה, בשבטי ישראל הודעתי נאמנה. היו שרי יהודה כמסיגי גבול, עליהם אשפוך כמים עברתי. עשוק אפרים, רצוץ משפט, כי הועיל הלך אחרי צו. ואני חעש לאפרים, וחרקיו לבית יהודה. וייר אפרים את חוליו, ויהודה את מזורו, וילך אפרים אל אשור, וישלח אל מלך ירב, והוא לא יוכל לרפוא לכם, ולא יגהם מכם מזור. כי אנוכי חשח לאפרים, וחקפיר לבית יהודה, אני אתרוף ואלך, אשא ואין מציל.
אלך אשובה אל מקומי עד אשר יאשמו וביקשו פניי, בצר להם ישחרוני. פרק ו', לכו ונשובה אל אדוני, כי הוא טרף וירפאנו, יח ויחבשנו, יחיינו מיומיים, ביום השלישי יקימנו ונחיה לפניו. ונדעה, נרדפה לדעת את אדוני, כשחר נכון מוצאו, ויבוא חגשם לנו, כמלכוש יורה ארץ. מה אעשה לך, אפרים? מה אעשה לך, יהודה? וחסדכם כענן בוקר, וחתל משקים הולך. על כן חצבתי בנביאים, הרקתים באמרי פי, ומשפטיך אור יצא. כי חסד חפצתי ולא זבח, ודעת אלוהים מעולות, והמה כאדם עברו ורית, שם בגדו בי. גלעד, קריית פועלי אבן עקובה מדם, וחכה איש גדודים, חבר כהנים דרך ירצחו שכמה, כי זימה עשו. בבית ישראל ראיתי שערוריה, שם זנות לאפרים, נטמא ישראל. גם יהודה שת קציר לך, בשובי שבות עמי. פרק זין. כרופאי לישראל, ונגלה עוון אפרים ורעות שומרון, כי פעלו שקר, וגנב יבוא, פשט גדוד בחוץ. ובל יאמרו ללבבם, כל רעתם זכרתי, עתה סבבו מעלליהם, נגד פניי היו. ברעתם ישמחו מלך, ובחחשיהם שרים, כולם מנאפים, כמו תנור בוערה מאופה, ישבות מעיר, מילוש בצק עד חומצתו. יום מלכנו, החלו שרים חמת מיין, משך ידו את לוצצים. כי קרבו חתנור ליבם בעורבם, כל הלילה ישן אופיהם, בוקר הוא בוער כאש להבה. כולם יחמו כתנור ואכלו את שופטיהם, כל מלכיהם נפלו, אין קורב בהם אליי. אפרים בעמים הוא יתבולל, אפרים היה עוגה בלי הפוכה, אכלו זרים כוחו, והוא לא ידע. גם סבא זרקה בו, והוא לא ידע. וענה גאון ישראל בפניו, ולא שבו אל אדוני אלוהיהם, ולא ביקשוהו בכל זאת. ויהי אפרים כיונה פותה אין לב, מצרים קראו, אשור הלכו. כאשר ילכו, אפרוס עליהם רשתי, כעוף השמיים אורידם, איסירם כשמע לעדתם. אוי להם כי נדדו ממני, שוד להם כי פשעו בי, ואנוכי אפדם, והמה דיברו עלי כזבים. ולא זעקו אלי בליבם, כי יילילו על משכבותם. על דגן ותירוש יתגוררו, יסורו בי. ואני יסרתי, חיזקתי זרועותם, ואלי יחשבו רע, ישובו לא על, היו כקשת רמיה, יפלו בחרב שריהם, מזעם לשונם,
זול לעגם בארץ מצרים. פרק ח' אל חיכך שופר, כנשר על בית אדוני, יען עברו וריתי, ועל תורתי פשעו. לי יזעקו, אלוהי ידענוך, ישראל. זנח ישראל טוב, אויב ירדפו. הם המליכו ולא ממני, הסירו ולא ידעתי. כספם וזהבם עשו להם עצבים למען יכרת. זנח עגלך שומרון, חרה אפי בם, עד מתי לא יוכלו ניקיון? כי מישראל והוא חרש עשהו, ולא אלוהים הוא, כי שבבים יהיה עגל שומרון. כי רוח יזרעו וסופתה יקצורו, כמה אין לו, צמח בלי יעשה קמח, אולי יעשה זרים יבלעוהו. נבלע ישראל, עתה היו בגויים, ככלי אין חפץ בו. כי המה עלו אשור, פרא בודד לו, אפרים התנו אהבים. גם כי יתנו בגויים, עתה אקבצם, ויחלו מעט ממסע מלך שרים. כי הרבה אפרים מזבחות לחתו, היו לו מזבחות לחתו, אכתוב לו רובי תורתי, כמו זר נחשבו. זבחי הבהבי יזבחו בשר ויוכלו, אדוני לא רצם, עתה יזכור עוונם ויפקוט חטאותם, המה מצרים ישובו. וישכח ישראל את עושהו, ויבן החלות, ויהודה הרבה ערים בצורות, ושילחתי אש בערב, ואכלה ארמנותיה. פרק ט' אל תשמח ישראל אל גיל כעמים, כי זנית מעל אלוהיך. אהבת אתנן על כל גורנות דגן, גורן ויקב לא ירעם, ותירוש יכחש בה. לא ישבו בארץ אדוני, ושב אפרים מצרים, ובאשור תמי יאכלו. לא יסחו לאדוני יין, ולא יערבו לו זבחיהם, כלחם עונים להם. כל אוכליו יתמאו, כי לחמם לנפשם לא יבוא בית אדוני. מה תעשו ליום מועד וליום חג אדוני? כי הנה הלכו משוד, מצרים תקבצם, מוף תקברם, מחמד לחספם, כימוש יירשם, חוח באוהליהם. באו ימי הפקודה, באו ימי השילום, ידעו ישראל, אביל הנביא, משוגע איש הרוח, על רוב עוונך ורבה מסתמה. צופה אפרים עם אלוהי, נביא פח יקוש על כל דרכיו, מסתמה בבית אלוהיו. העמיקו, שיחתו כימי הגבעה, יזכור עוונם, יפקוד חטאותם. כענבים במדבר מצאתי ישראל, כביכורה ותאנה בראשיתה, ראיתי אבותיכם, הם באו ועל פעור, וינזרו לבושת, ויהיו שיקוצים כאוהבם. אפרים כעוף יתעופף כבודם, מלידה ומבטן ומהיריון. כי אם יגדלו את בניהם ושיקלתים מאדם,
כי גם אוי להם, בסורי מהם. אפרים, כאשר ראיתי לצור שתוליו ונווה, ואפרים להוציא אל הורג בניו. תן להם, אדוני, מה תיתן? תן להם רחם משקיל ושדיים צומקים. כל רעתם בגלגל כי שם סנתים, על רוע מעלליהם מביתי אגרשם. לא אוסף אהבתם, כל שריהם סוררים. הוקה אפרים, שורשם יבש, פרי ול יעשון, גם כי ילדון, והמתי מחמדי ויתנם. ימאסם אלוהי, כי לא שמעו לו, ויהיו נודדים בגויים. פרק י' גפן בוקק ישראל, פרי ישווה לו, כרוב לפריו הרבה למזבחות, כטוב לארצו היטיבו מצבות. חלק ליבם עתה יאשמו, הוא יערוף מזבחותם, ישודד מצבותם. כי עתה יאמרו, אין מלך לנו, כי לא ירנו את אדוני, והמלך מה יעשה לנו? דיברו דברים עלות שווא, קרות ברית, ופרח כראש משפט על תלמי שדי. לעגלות בית אבן יגורו שכן שומרון, כי אבל עליו עמו וכמריו עליו יגילו, על כבודו כי גלה ממנו. גם אותו לאשור יובל, מנחה למלך ירב. בושנה אפרים ייקח, ויבוש ישראל מעצתו. נדמה שומרון מלכה, כקצף על פני מים. ונשמדו במות אבן, חטאת ישראל. קוץ ודרדר יעלה על מזבחותם, ואמרו להרים, כסונו, ולגבעות נפלו עלינו. מימי הגבעה חטאת ישראל, שם עמדו, לא תשיגם בגבעה מלחמה על בני עלווה. באבתי ואסורם, ואוספו עליהם עמים, באוסרם לשתי עונותם. ואפרים עגלה מלומדה, אוהבתי לדוש, ואני עברתי על טוב צברה, ארכיב אפרים, יחרוש יהודה, יסדד לו יעקב. זרעו לכם לצדקה, קיצרו לפי חסד, נירו לכם ניר, ועת לדרוש את אדוני, עד יבוא ויורה צדק לכם. חרשתם רשע, עבלת הקצרתם, אכלתם פרי חחש, כי בטחת בדרכך ברוב גיבוריך. וקם שעון בעמך, וכל מבצריך יושד כשוד שלמן בית ארבל ביום מלחמה. הם על בנים רוטשה. ככה עשה לכם בית אל מפני רעת רעתכם, בשחר נדמו נדמה מלך ישראל. פרק י' כי נער ישראל ואוהביהו, וממצרים קראתי לבני. קראו להם, כן הלכו מפניהם, לבעלים יזבחו, ולפסילים יקטרון. ואנוכי תרגלתי לאפרים, כחם על זרועותיו, ולא ידעו כי רפתים. בחבלי אדם אמשכם, בעבותות אהבה, ואהיה להם כמרי מעול על לחיהם, ואת אליו אוכיל. לא ישוב אל ארץ מצרים, ואשור הוא מלכו, כי מאנו לשוב. וחלה חרב בערב, וחילתה ודב ואכלה,
ממועצותיהם, ועמי תלויים למשובתי, ואל על יקראוהו, יחד לא ירומם. איך אתנך אפרים, אמגנך ישראל, איך אתנך כאדמה, אשימך כצבועים? נהפך עלי ליבי, יחד נחמרו ניחומי, לא אעשה חרון אפי, לא אשוב לשחט אפרים, כי אל אנוכי ולא איש, בקרבך קדוש, ולא אבוא בעיר. אחרי אדוני ילכו כאריה ישאג, כי הוא ישאג, ויחרדו בנים מים. יחרדו כציפור ממצרים, וכיונה מארץ אשור, והושבתים על בתיהם נאום אדוני. פרק י"ב. סבבוני וכחש אפרים, ובמרמה בית ישראל, ויהודה עוד רד עם אל ועם קדושים נאמן. אפרים רועה רוח ורודף קדים, כל היום כזב ושוד ירבה, וברית עם אשור יכרותו, ושמן למצרים יובל. וריב לאדוני עם יהודה, ולפקוד על יעקב כדרכיו, כמעלליו ישיב לו. בבטן עקב את אחיו, ובאונו שרה את אלוהים. ויסר אל מלאך ויוכל, בכה ויתחמן לו, בית אל ימצאנו ושם ידבר עמנו. ואדוני אלוהי הצבאות, אדוני זכרו, ואתה באלוהיך תשוב, חסד ומשפט שמור, וקווה אל אלוהיך תמיד. כנען בידו מאזני מרמה לעשוק אהב, ויאמר אפרים, אך עשרתי, מצאתי און לי, כל יגיעי לא ימצאו לי עוון אשר חטא. ואנוכי אדוני אלוהיך מארץ מצרים, עוד אושיבך ואוהלים כממועד, ודיברתי על הנביאים, ואנוכי חזון הרביתי, וביד הנביאים אדמה. אם גלעד אבן עכשיו היו, בגלגל שברים יזבחו, גם מזבחותם כגלים על תלמי שדי. ויברח יעקב שדה ארם, ויעבוד ישראל באישה, ובאישה שמר. ובנביא העלה אדוני את ישראל ממצרים, ובנביא נשמר. הכעיס אפרים תמרורים, ודמיו עליו יטוש, וחרפתו ישיב לו אדוניו. פרק י"ג. כדבר אפרים רטט, נשאהו בישראל, ויאשם בבעל וימות, ועתה יוסיפו לחתו, ויעשו להם מסכה מכספם, כתבונם עצבים, מעשה חרשים כולו, להם הם אומרים, זובחי אדם עגלים יישקון. לכן יהיו כענן בוקר, וחתל משקים הולך, כמוץ יסוער מגורן וכעשן מארובה. ואנוכי אדוני אלוהיך מארץ מצרים, ואלוהים זולתי לא תדע, ומושיע עין בלתי. אני ידעתיך במדבר בארץ תל אובות, כמרעיתם ויסבעו, סבעו וירום ליבם, על כן שכחוני. ואהי להם כמו שחל, כנמר על דרך אשור, אפגשם כדוב שקול, ואקרע סגור ליבם, ואוכלם שם כלבי, חיית השדה תבקעם.
שיחתך ישראל, כי בי ועזרך. אהי מלכך איפה, ויושיעך בכל עריך, ושופטיך אשר אמרת, תנה לי מלך ושרים, אתן לך מלך באפי, ואקח בעברתי. צרור עוון אפרים, צפונה חטאתו, חבלי יולדה יבואו לו, הוא בן לא חכם, כי עת לא יעמוד במשבר בנים. מיד שאול אפדם, ממוות אגאלם, אהי דבריך מוות, אהי כתובך שאול, נוחם יסתר מעיניי, כי הוא בן אחים יפרי, יבוא קדים, רוח אדוני מן מדבר עולה, ויבוש מקורו, ויחרב מעיינו, הוא יישא אוצר כל כלי חמדה. פרק י' ד' תאשם שומרון כמרת באלוהיה, בחרב ייפולו, עולליהם ירוטשו, והריותיו יבוקעו. שובה ישראל עד אדוני אלוהיך, כי חשלת בעווניך. קחו עמכם דברים ושובו אל אדוני, אמרו אליו, כל תישא עוון וכך טוב, ונשלמה פרים שפתנו. אשור לא יושענו, על סוס לא נרכב, ולא נאמר עוד אלוהינו למעשה ידינו, אשר בך ירוחם יתום, ארפה משובתם, אוהבם נדבה, כי שב אפי ממנו. אהיה חתל לישראל, יפרח כשושנה, ויח שרשיו כלבנון, ילכו יונקותיו, ויהי חזית הודו, וריח לו כלבנון, ישובו יושבי וצילו, יחיו דגן ויפרחו חגפן, זכרו כיין לבנון. אפרים, מה לי עוד לעצבים? אני עניתי ואשורנו, אני כברוש רענן, ממני פרייך נמצא. מי חכם יבן אלה, נבון וידעם, כי ישרים דרכי אדוני, וצדיקים ילכו בם, ופושעים ייכשלו בם.